יותר בתורה, פרשת קורח, שרש"י כבר בתחילת הפרשה כותב: פרשה זו יפה נדרשת במדרש רבי תנחומא. והאמת, על קורח יש לדרוש מכמה וכמה כיוונים. היום נראה בעזרת השם קורח שנבלע באדמה בגלל המחלוקת שעשה עם משה רבנו. מה בכלל הפרופורציה פה? אדם עושה מחלוקת, אז מידה כנגד מידה, יהיה לו גם כן מחלוקת. בני ביתו יחלקו עליו, השכנים שלו יחלקו עליו. קורח עושה מחלוקת עם משה רבנו, מה העונש שלו? פותחת האדמה את פיה, בולעת אותו, את הרכוש שלו, את כל המשפחה שלו. איפה פה המידה כנגד מידה? אז כשנעמיק בשורשם של דברים, נראה בעצם קורח הוא היה גלגול של מישהו. ועל ידי שקורח נכנס באדמה וצעק משה אמת ותורתו אמת, הוא בעצם משלים את התיקון של זה שהוא בא לתקן אותו. נסביר את הדברים. קין והבל, שני בניו של אדם הראשון, היה ביניהם מלחמה. קין רצח את הבל, הכניס אותו באדמה, חיסה עליו. שתי בנים יש בעולם, אדם הראשון וחווה וקין והבל. למה אתה רוצח את אח שלך, דמך ובשרך? אז כידוע, בין קין להבל היה מלחמה. על מה המלחמה? כותבת התורה בפרשת בראשית: והאדם ידע את חווה אשתו, ותר ותלד את קין. פסוק הבא אחרי זה: ותוסף ללדת את אחיו את אבל. אומר רש"י, שלוש פעמים יש לנו את קין: פעם אחת את אחיו את אבל. קין שנולד, כל עת, מה זה בא לעשות לנו? לרבות. קין נולד, נולדה איתו תאומה. הבל נולד, נולדו איתו שני תאומות. עכשיו, שני גברים, שלוש נשים, מלחמת עולם. מי יזכה באישה השלישית? קין בא להבל, אומר לו, תן לי את התאומה השנייה שנולדה איתך. היא מגיעה לי. למה היא מגיעה לך? כי אני הבכור, והבכור כמה נוטל? בכור נוטל פי שניים. מגיע לי. אומר לו הבל, רגע, מה פירוש הבכור נוטל פי שניים? ממה? מכל דבר הבכור נוטל פי שניים? הבכור שנוטל פי שניים, ממה הוא נוטל פי שניים? מירושה. היא התאומה הזו נולדה איתי, כן? מגיע לי את התאומה. אומר לו קין, לא, אני הבכור, מגיע לי את התאומה. עונה לו הבל, לא. לא הבכורה קובעת, האיכות קובעת. היה ביניהם מחלוקת מה רצוי לפני הקדוש ברוך הוא יותר. האם בכורה או איכות? ונרחיב את הדברים יותר. קין הוא האדם הראשון בהיסטוריה שהביא קורבן לפני הקדוש ברוך הוא, כמו שכותבת התורה: ויהי מקץ ימים ויבא קין מפרי האדמה מנחה להשם. מה הביא קין? מהפסולת של האדמה, יש שומרים פשטן, יש שומרים פירות רקובים. והבל שכינה בקין שהוא הביא מנחה לקדוש ברוך הוא, מה כותבת התורה? והבל הביא גם הוא מבכורות צונו ומחלביהן. קין הקריב משהו פשוט לקדוש ברוך הוא. הבל מה מביא? מבכורות צונו ומחלביהן, מהגדולים, פרים בני בשן ועתודים. פסוק אחרי זה כותבת התורה: ואיש השם אל הבל ואל מנחתו, ואל קין ואל מנחתו לא שעה. ואיחר לקין מאוד ויפלו פניו. קין נפגע. מנחה שלי הקדוש ברוך הוא לא קיבל. את המנחה של אח שלי הצעיר הקדוש ברוך הוא קיבל. ומי שמסתכל בתרגום יונתן בן עוזיאל על הפרשה, הוא מסביר את סיפור המעשה והוויכוח שהיה בין קין להבל, והוא מסביר ככה: ויהי ביותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחיו. קין בא להבל ואומר לו: אחי היקר, בוא נצא בחוץ, נעשה סיבוב. אתה מוכן לעשות איתי סיבוב בגינה? אח שלי הגדול מבקש לו: כבד את אביך ואת אמך, לרבות את, לרבות את אחיך הגדול. אחי מבקש לצאת איתי לבחוץ לעשות סיבוב, למה לא? בדרך שהם הולכים, שם קין את ידו על כתפו של הבל, ואומר לו: תראה, העולם נברא ברחמים, אבל אני רואה שהקדוש ברוך הוא יש לו משוא פנים בעולם. למה הקורבן שלך התקבל לרצון לפני הקדוש ברוך הוא, והקורבן שלי לא התקבל לרצון לפני הקדוש ברוך הוא? עונה לו הבל: העולם נברא ברחמים, וחס ושלום להגיד שיש משוא פנים לקדוש ברוך הוא, חס ושלום. אתה יודע למה הקורבן שלי יתקבל והקורבן שלך לא יתקבל? כי פירות מעשיי הם טובים ורצויים לפני הקדוש ברוך הוא יותר, לכן גם הקורבן שלי יתקבל. עונה לו קין:
תדע לך, בעולם הזה אין דין ואין דיין. אין עולם הבא. אין עולם אחריתי. העולם כאילו אחרי העולם הזה, אין עולם אחרי זה. זה העולם האחרון. אין שכר טוב לצדיקים ואין עונש לרשעים. מה עונה לו הבל? יש דין ויש דיין. יש עולם הבא, יש עונש לרשעים ויש שכר טוב לצדיקים. על הוויכוח הזה, אם יש דין, יש דיין, יש עולם הבא, יש שכר טוב, אין שכר רע, על הוויכוח הזה, ויקום קין אל הבל אחיו ויהרגהו. נשך אותו, כמו שכתוב במדרש, מת, הכניס אותו באדמה, חיסה עליו, ברוך שפטרנו מעונשו של זה. כמה עכשיו תאומות יכול להיות לקין? לקין, את שתי התאומות של הבל הוא יכול לקחת עכשיו, נכון? אבל הוויכוח היה על תאומה אחת. בא הקדוש ברוך הוא למחרת, שואל את קין, הבל אחיך, הוא נעלם לי מהרדאר, אני לא רואה אותו, איפה הוא? איפה קין אחיך? איפה הבל אחיך? מה עונה לו קין? לא ידעתי, השומר אחי אנוכי, וכי אני שומרו שלו, מאיפה אני יודע דבר כזה? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. מה זה דמי אחיך? דם אחיך. מה זה דמי אחיך? דמו ודם זרעיותיו. כי אדם שהורג אדם אחד לא הרגת אדם אחד, הרגת מה? עולם שלם, כי גם אדם הראשון היה אדם אחד וממנו יצא עולם שלם. כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, דמו ודם זרעיותיו. לשבחו של קין יאמר שמיד שהוא שמע שהקדוש ברוך הוא אמר לו שכל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, מה אמר קין? גדול עוונים מנשוא, הרים ידיים, אני לוקח עליי את האחריות, האשמה היא עליי. לא כמו אצל אדם הראשון שהקדוש ברוך הוא אומר לו, למה אכלת מעץ הדעת? מה אומר לו אדם הראשון? האישה אשר נתת עמדי נתנה לי מן העץ ואוכל. גלגל את הכדור על האישה, אם לא הייתה את האישה לא הייתי אוכל, האישה אשמה. קין הכיר בחטא שלו. מיד שהקדוש ברוך הוא אומר לו, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, מרים קין את שתי ידיו, ריבונו של עולם, גדול עווני מנשוא, אני מבקש תיקון. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תראה, אדם רצח, לא יעזור שהוא מבקש סליחה, לא יעזור שהוא מתנצל. אתה נטלת פה נפש, לא של אדם אחד, דמו ודם זרעיותיו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אבל אם אתה מודה באשמה, ואם אתה מבקש תיקון, אני נותן לך תיקון. מה התיקון? שבעתיים יוקם קין. מה זה יוקם? מלשון תקומה. אתה רוצה שיהיה לך תקומה? אתה צריך להתגלגל בשלושה אנשים. ראשי תיבות יוקם. מה זה יוקם? יתרו, קורח, מצרי. אם אתה מתגלגל בשלושת האנשים האלה, ביתרו, בקורח ובמצרי, רק אז אתה תשלים את התיקון שלך. אומר לו קין, בסדר, אני מסכים. גם להתגלגל במצרי, גם להתגלגל ביתרו, גם להתגלגל בקורח. וכאן אנחנו נסביר בעזרת השם היום, אחד לאחד, איך על ידי שקין התגלגל גם במצרי וגם ביתרו וגם בקורח, על ידי זה הוא ישלים את התיקון שלו. אז תראו, הראשון שאמר לו הקדוש ברוך הוא שבעתיים יוקם קין, יתרו קורח מצרי, אבל הסדר הכרונולוגי של התורה איך הוא? קודם כל המצרי, אחרי זה יתרו, ובסוף רק קורח הפרשה שלנו. נתחיל מהמצרי. מי זה המצרי? מי זה המצרי? המצרי אמרנו זה גלגול של קין. אבל שנכנס באדמה, אבל לא עשה שום דבר. מה עשה אבל? הלך עם אח שלו, כיבד אותו. על רקע המאבק שהיה ביניהם, הוויכוח שהיה ביניהם, רצח קין את אבל, שם אותו באדמה. מה אתה אבל? לא עשה שום דבר. אבל מתגלגל במי? במשה רבנו. ושוב פעם שמשה רבנו פוגש את המצרי, אבל פוגש את קין. נסביר את הדברים. מי זה המצרי הזה? אומר המדרש, מזמנו של אברהם אבינו, עד העניין של בני מדיין, של בנות מדיין, לא הייתה אישה שסתתה מדרך הישר והטוב. כל הנשים בעם ישראל היו נשים צנועות. ויאמר היה שרה אשתך, מה עונה לו אברהם אבינו? הנה באוהל. כל כבודה בת מלך פנימה. הנשים היו צנועות. הייתה אישה אחת שפרסמה כתוב שלא הלכה בדרך הישר והטוב. מי הייתה? שלומית בת דברי. השם שלה גם מעיד עליה מה היא. שלומית בת דברי. כל אחד שהייתה רואה אותו, מה הייתה אומרת לו? שלום, שלום לרחוק ולקרוב. בת דברי, נשים דברניות הן, אבל נשים יודעות מה צריך לדבר, מה לא צריך לדבר. היא הייתה מדברת עם כל אחד. שלום, שלום לרחוק ולקרוב. לא אמרו במשנה באבות, אל תרבה שיחה עם האישה. למה? כי על ידי השלום, שלום, ממשיך הלאה, עוד דיבור ועוד דיבור ועוד דיבור, ונהפך להיות בניין שלם. באשתו אמרו, קל וחומר במי? באשת חברו. מצרי הזה היה עוקב אחריה, אחרי שלומית בת דברי.
רש"י אישה קלה דעת, מדברת עם כולם, צוחקת עם כולם, אוכלת עם כולם, שותה עם כולם. זה לא, בת ישראל לא צריכה להתנהג ככה. עקב אחריה אותו המצרי, יום אחד רואה את בעלה שהוא יוצא מהבית. איך שבעלה יוצא מהבית, מי נכנס לבית שלה? נכנס אותו המצרי. טוב, אחרי כמה זמן יצא. בא בעלה, חוזר לבית, הבין שהמצרי עכשיו יצא מתוך הבית שלו. הלך, רץ אחריו, תפס אותו. תגיד לי, מה עשית בבית שלי? התחיל להתווכח איתו. הוא מתווכח עם המצרי, המצרי התחיל להתווכח איתו, והמצרי התחיל להקות אותו. משה רבנו רואה את הדבר הזה, וייר איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. מה עושה משה רבנו? ויפן כה וכה, וייר כי אין איש. מה זה וייר כי אין איש? ראה שאף אחד גם לא עתיד לצאת ממנו. הסתכל משה רבנו ימין ושמאל, ראה שאף אחד לא עתיד לצאת מהמצרי הזה, ויח את המצרי, ויתמנהו בחול, הכניס אותו בתוך האדמה. המצרי הזה, מה היה החטא שלו? עניין של אשת איש. קין, מה היה החטא שלו? גם כן עניין של עריות, עניין של אישה. שוב פעם אותו דבר. בגלגול הקודם, מי הכניס את מי באדמה? קין את הבל או הבל את קין? קין את הבל. בגלגול הזה, מי הכניס את מי באדמה? משה רבנו את המצרי, הבל הכניס את קין באדמה, הנה הוא השלים תיקון אחד, המעגל הראשון נסגר. הוא התגלגל בגלגול של המצרי, בגלגול הראשון קין הכניס את הבל באדמה, בגלגול הזה מי מכניס את מי באדמה? הבל מכניס את קין, הנה סגירת מעגל ראשונה. יום אחד, ביום השני, כמו שכותבת התורה בפרשת שמות, קם משה רבנו, רואה שתי אנשים עיוורים ניצים. שניים היו רבים אחד עם השני. אומר משה לאחד מהם, ויאמר לרשע, למה תכה רעך? למה אתה מכה את אח שלך? למה אתה מכה את החבר שלך? מה עונה לו אותו האדם? ויאמר, מי שמך לאיסר ושופט עלינו? הלאורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי. אתה אומר, משה רבנו, איך הרגת את המצרי? לא עיקה אותו, אמר שם המפורש הכניס אותו באדמה. וישמע משה ויאמר, אכן נודע הדבר, ברח משה רבנו ממצרים, ברח לאיפה? ברח למדיין. הגיע משה רבנו למדיין, צריך להתחתן. הלך לבאר. אליעזר שחיפש שידוך ליצחק, לאיפה הלך? הלך לבאר. יעקב אבינו הלך לחפש את רחל, איפה הלך? הלך לבאר. אמר, גם אני אמצא את הזיווג שלי בבאר. טוב. והנה, רואה את הבנות של יתרו, שבע במספר, באו לדלות מים לבית שלהם. באו הרועים, מה עושים להם? ויבואו הרועים ויגרשו, ויקום משה ויושיען. רגע, הבנות האלה מחכות פה, רוצות לדלות מים. למה אתם עוקפים אותם? למה אתם נותנים להם לחכות? בא משה רבנו, שהיה גבה קומה, 5 מטר היה, אדם שהוא כזה גבוה, לדלות מים מהבאר, כמה זמן לוקח לו? כמה שניות. הרים להם את המים, אמר להם, הנה, הנה הדלעים, קחו, לכו לבית. בנות של יתרו, כל יום היו באות לשאוב מים, היו חוזרות לבית, נגיד בשעה 4, היו יוצאות בשתיים, 2:30, באות ב4. אותו היום, מתי הגיעו לבית? ב3. ביתרו שואל אותם, מדוע מיירתן בו היום? מה קרה, הזדרזתם כל כך? מה עם עונות לו הבנות שלו? איש מצרי הצילנו מיד הרועים, וגם דלו דלה לנו, ויש כתצור. לכאורה, לפי הדקדוק, איך היית צריכים לומר לו? איש עברי, מה זה איש מצרי? בסיבת איש המצרי שהוא שם אותו באדמה, בסיבת איש המצרי הזו הוא ברח והגיע לפה. אומר להם משה רבנו, רגע, אז אם הוא איש מצרי, פה זה מדיין. במדיין אין מסעדות, אין מלונות, אין לו קרובים, אין לו דודים. שואל אותם יתרו שאלה אחת. והיום, למה זה עזבתן את האיש? כי ראין לו ויוכל להם. מגיע משה רבנו שוב פעם לבית של יתרו. מי זה משה רבנו? גלגול של מי? גלגול של אבל. מי זה יתרו? גלגול של מי? גלגול של קין. שוב פעם קין והבל נפגשים פעם שנייה. ואם יבוא השואל וישאל, רגע, הרי המצרי כבר התגלגל בקין, איך יכול להיות שגם יתרו התגלגל בקין? אז כותב רבנו ארי, לכל אדם יש 3 חלקים, נפש, רוח, נשמה. אז הנפש של קין התגלגלה במצרי, הרוח של קין התגלגלה ביתרו, והנשמה של קין התגלגלה בקורח. עכשיו אנחנו ביתרו עדיין, נכון? משה רבנו מגיע לבית של יתרו, שוב פעם משה נפגש עם מי? עם יתרו, הבל נפגש עם קין. מה נותן לו יתרו דבר ראשון? ויתן לו את ציפורה ביתו. מי זה ציפורה ביתו? מי זה ציפורה ביתו? זה התאומה שהוא לקח לו אז?
אומר לו, תפדל, קח את התאומה בחזרה, לא רוצה להתעסק איתך. לקחתי לך את התאומה בפעם הקודמת, הנה, קח את התאומה, אני מחזיר לך עכשיו את התאומה. שימו לב פסוק אחרי זה, איך כתוב? אומר לו יתרו למשה רבנו, אני חותנך יתרו בא אליך. מה זה אני חותנך יתרו בא אליך? אדם, חמיב קוראים לו ראובן, דוגמה. הוא מתקשר אליו ביום שישי, שלום לך חתני היקר, אני ראובן חמיך בא אליך שבת. זה לא הנוסח הנהוג, לא? אני ראובן חמיך. אני מגיע אליך שבת, אתה צריך להזכיר שאתה חמי, אתה צריך להזכיר שאתה השם שלך ראובן. זה מה שיתרו אומר. ויאמר יתרו אל משה, אני חותנך יתרו בא אליך. מה זה אני חותנך יתרו בא אליך? מרבנו ארי, שימו לב, אני חותנך יתרו א' ח' י'. אני א', חותנך ח', יתרו י'. א' ח' י', מה ראשי תיבות? אחי, אתה זוכר שאנחנו אחים. בגלגול הקודם אני הייתי קין ואתה היית אבל. הנה, שוב פעם אנחנו נפגשים. אני חותנך יתרו בא אליך. ואז שימו לב מה אומר יתרו למשה רבנו, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. מה זה אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם? מה אמר קין לאבל כשהוא היה עדיין קין, לא בגלגול, כשהוא היה עדיין קין, מה הוא אמר לאבל? אמר לו, אין דין ואין דיין, אין עולם הבא, אין עונש לרשעים ואין שכר טוב לצדיקים, נכון? בקין, ביתרו, שהוא בעצם גלגול של קין, מה הוא אומר למשה רבנו? אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. עכשיו אני יודע שמה? שיש דין ויש דיין. עכשיו אני יודע שיש עונש לרשעים. אתה ידעתי. עכשיו שאני בגלגול של יתרו אני יודע. אבל לפני זה שהייתי קין, לא ידעתי. אמרתי, אין דין, אין דיין, אין עולם הבא, אין עונש לרשעים, אין שכר טוב לצדיקים. כי בדבר אשר זדו עליהם, מה זה בדבר אשר זדו עליהם? למה המצרים העונש שלהם היה הוא פרעו וחילות וגרו בים סוף? למה? כי בדבר אשר זדו עליהם. בקדרה שרצו לבשל את ישראל, מה קרה? בה נתבשלו. הרי מה אמר פרעו? כל הבן הילוד היאור תשליחו. אתם זרקתם את עם ישראל למים, העונש שלהם מה היה הוא פרעו וחילות וגרו בים סוף? יש עונש לרשעים או אין עונש לרשעים? יש עונש לרשעים. בגלגול הקודם הוא אמר אין עונש לרשעים. עכשיו הוא אומר לו כי בדבר אשר זדו עליהם יש עונש לרשעים. בגלגול הקודם הוא אמר לו אין דין ואין דיין. יש דין ויש דיין, יש עונש לרשעים. ביתרו מצווה את משה רבנו בפרשה על מה? מצווה את משה רבנו בפרשת יתרו, מצווה אותו על הדיינים. ואתה תחזה מכל העם, אנשי חיל, אנשי אמת, צוני בצע, שרי חמישים, שרי עשרות, שרי מאות, ציווה אותו על הדינים ועל הדיינים. אז אמרת אין דין ואין דיין, עכשיו הוא התחיל להכיר שבאמת יש דין ויש דיין. הנה סגירת מעגל שנייה. מה נשאר לנו? קורח. הרי שוב פעם, מה אמר קין בהתחלה? אמר אין דין ואין דיין, זה כבר הוא תיקן ביתרו. אמר אין עונש לרשעים ואין שכר טוב לצדיקים, זהו תיקן ביתרו. נשאר דבר אחד שהוא צריך לתקן, מה זה? אין עולם הבא. ופה אנחנו מגיעים לפרשה של מה? פה אנחנו מגיעים לפרשה שלנו, שבאמת קורח צועק שיש עולם הבא. הרי מי היה קורח? קורח היה אחד האנשים העשירים ביותר בעולם. היום שרוצים להגיד על מישהו שהוא עשיר, מה אומרים עליו? זה קורח. רגע, למה אתה אומר עליו זה קורח? הרי היה יותר עשירים מקורח, לא? קורח איך התעשר? מאיפה בא לקורח העושר שלו? הוא מצא אחד מהמטמונות של יוסף. כמו שכותב המדרש, היו לו לקורח 90 חמורים לובים, חזקים, שהיו נושאים רק את המפתחות של בית גנזה. תראה לך כל כספת כמה היה, וכל אתון כמה מפתחות אתה יכול לשים, וזה אחד מהמטמונות שהתמין יוסף הצדיק. אז למה אתה לא אומר עשיר כמו יוסף? למה אתה אומר עשיר כקורח? קורח היה האדם הכי גדול, הכי עשיר גדול בעולם? בסדר, אבל היה עשיר. יוסף היה עשיר. למה אתה לא אומר עשיר כיוסף? הוא היה עוד עשירים בהיסטוריה. מה זה עשיר כקורח? היום אתה רואה אדם נוסע באיזה BMW מיוחדת. גר באיזה וילה. זה האיש הזה, תראה איזה עשיר גדול. זה בהכרח שהוא עשיר? לא בהכרח. האוטו למי שייך? לבנק, הוא משלם עליו כל חודש בחודשו. הבנק למי הדירה למי שייכת? גם לבנק. הוא רק הבנק נותן לו אפשרות לגור בדירה. עובדה, אם הבן אדם יש לו הוצאה לפועל או יש לו איזה דבר, מה עושים לו? לוקחים לו את האוטו ברגע אחד, לוקחים לו את הבית. זה שהוא נראה עשיר, זה לא עשיר אמיתי. הוא נראה עשיר, אבל בפועל הוא לא עשיר.
מי באמת נקרא העשיר האמיתי? קורח. למה? כל הכסף של קורח עכשיו איפה נמצא? קורח כל הכסף שלו נמצא לידו ביחד. זאת אומרת, גם אדם אחרי שמת עדיין הוא עשיר. אם אתה רוצה להגיד על מישהו שהוא עשיר באמת, שגם אחרי מותו הוא נשאר עשיר, אתה אומר עליו עשיר כקורח. קורח לא היה אדם פשוט. מי היה קורח? קורח היה אדם פיקח מאוד, ראש הסנהדרין, בעל רוח הקודש. כל זמן שהוא ראה את משה רבנו, שהוא מכהן בתפקיד המלך, ואהרון הכהן מכהן באיזה תפקיד? כהן גדול, והבנים של אהרון הכהן הם סגנים שלו, הוא לא דיבר שום דבר, לא דיבר מילה. מתי התעורר קורח לחלוק על משה רבנו? מתי קורח התחיל במחלוקת? מתי התחיל במחלוקת? אחרי שמשה רבנו בא וממנה את אליצפן בן עוזיאל לנשיא בבני קהת, אומר קורח, זהו, עד כאן. מכאן ואילך אני פותח מלחמה על משה רבנו. למה? ויקח קורח בן יצהר בן קהת. קהת, כמה ילדים היו לו? ארבעה. ובני קהת, איך היה השם שלהם? הבנים של קהת איך היו? עמרם ויצהר, חברון ועוזיאל. יצהר הוא הבן השני. עוזיאל מה? הוא הבן הרביעי. אומר קורח, רגע, כל עוד שמשה רבנו ואהרון הם הבנים של עמרם, שהוא הדוד שלי הגדול, אני לא מדבר שום דבר, יש סדר. עכשיו שמשה רבנו עוקף את יצהר, שהוא אבא שלי, וממנה את בן אחיו, מי זה? את הבן של עוזיאל, כן? הוא ממנה את הבן שלו, עכשיו סימן שמה? יש סדר. זה מזכיר לכם משהו? מה אמרנו בהתחלה? קין והבל, הוויכוח שלהם מה היה? מה קובע? בכורה או איכות, נכון? גם פה קורח, בדיוק אותו דבר. רגע, יש פה סדר. אני הבכור, אני הראשון. מה עונה לו משה רבנו? מי שמינה את אליצפן בן עוזיאל, זה לא אני. הקדוש ברוך הוא מינה את אליצפן בן עוזיאל. אבל בוא, כל אחד ממכם יביא מחתה. ועל המחתה מה ישים? ישים שם הקטורת. והיה אשר יבחר השם, הוא הקדוש. כל אחד יביא את המנחה שלו. הביאו כולם את המנחה, כל אחד הביא את המנחה שלו. משה רבנו באותו הזמן מה מתפלל? על תפן אל מנחתם. כמו שאתה ריבונו של עולם, לא לקחת את המנחה של קין, ואל קין ואין מנחתו לא שעה, אל תיקח גם כן את המנחה, את המנחה שלהם. טוב, קורח ראה שהקדוש ברוך הוא לא לקח את המנחה שלו, התחיל לחלוק עם משה רבנו. כינס איתו 250 איש, והתחיל מלחמה. איזוהי מחלוקת שהיא לשם שמיים, מחלוקת שמי והילל, איזוהי מחלוקת שאינה לשם שמיים, קורח וכל עדתו, יצאו למלחמה מול משה רבנו. מה היה העונש של קורח? פותחת האדמה את פיה, בולעת את קורח ואת כל המשפחה שלו. גמרא במסכת בבא בתרא, בדף קע"ד, גמרא מספרת על האות היעה, שפגש אחד מהתנאים, אמר לו, בוא ואני אראה לך בלוע ידי קורח. מה זה בלוע ידי קורח? איפה שנמצא קורח, בוא אני אראה לך איפה שנמצא קורח. לקח אותו לאיזה מקום, ראה יוצא משם עשן, אמר לו, שים את האוזן שלך, תשמע מה הם אומרים. שם אותו החכם, רבא בר בר חנה, שם את האוזן שלו באותו הבלוע של קורח, ומה הוא שומע שהוא אומר? שהם אומרים, משה אמת ותורתו אמת, ואנחנו בדיין. מאיפה הם צועקים את זה? מאיפה הם צועקים את זה? אומרת הגמרא, הפתח הזה הוא במשך 30 יום מסתובב בכל הגיהנם, מגיע למקום הזה ושוב פעם חוזר. כמו בשר שיש על השווארמה מסתובב, ככה גם כן. קורח וכל המשפחה שלו מסתובבים 30 יום בכל הגיהנם, פעם ב-30 הם מגיעים לחור הזה, ומפה הם צועקים משה אמת ותורתו אמת ואנחנו בדיין. הם צועקים את זה מהגיהנם. מה אמר קין בגלגול הקודם, בראשון, בהתחלה שהוא היה קין, מה הוא אמר? אין העולם הבא. עכשיו מאיפה הוא צועק את זה? מהגיהנם. אז יש עולם הבא או אין עולם הבא? יש עולם הבא. אז הנה אתה רואה, קין התגלגל בשלושה אנשים, במצרי, ביתרו ובקורח. אחרי שקין התגלגל בשלושת האנשים האלה, כל אחד השלים את התיקון שלו בדבר מסוים. המצרי נכנס באדמה, כמו שעשה קין לאבל, אבל עושה לקין. יתרו מחזיר לו את מי? מחזיר לו את ציפורה. זה התאומה שהוא לקח ממנו קודם. יתרו אומר לו, יש דין ויש דיין, לא כמו שהוא אמר בהתחלה, יש עונש לרשעים ויש שכר טוב לצדיקים. קורח, מה היה התיקון שלו? קורח צועק משה אמת ותורתו אמת מהפתח של הגיהנם. בגלגול הקודם שהוא היה קין, מה הוא אמר? אין עולם הבא? עכשיו הוא צועק מאיפה? צועק מהעולם הבא, יש דין ויש דיין, צועק מהעולם הבא, משה אמת ותורתו אמת ואנחנו בדיין.
הנה אתה רואה שהמעגל נסגר משלושה כיוונים. שבעתיים יוקם קין, יתרו, קורח מצרי. אחרי שאתה מתגלגל בשלושת האנשים האלה, אתה מגיע לתיקון שלך. רק מה? נשאר לנו שאלה אחת שכתב רבנו ארי, הבל, כן? מה עשה שהוא נהרג? איזה עוון עשה הבל שהכניס אותו קין באדמה? אומר רבנו ארי, הבל, החטא שלו מה היה? הציץ בשכינה ונפגע. באותו שעה שהקדוש ברוך הוא הוריד את האש לקחת את הקורבן שלו, הסתכל על השכינה ונפגע. לכן היה העונש שלו שהוא נכנס בתוך האדמה. מי היה הגלגול של הבל? מי היה הגלגול של הבל? משה רבנו. משה רבנו, שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה, מה כתוב שמה? ויסתר משה פניו. למה? כי הבל הסתכל בשכינה, הציץ בשכינה ונפגע. משה רבנו הוא בא לתקן את מה שעשה הבל, ויסתר משה פניו. בזכות זה זכה משה רבנו למה? לקרון אור פנים. ומשה לא ידע כי קרן אור פניו. הנה אתה רואה שכל המעגל נסגר, גם עם קין, גם עם הבל, גם עם קורח, זה בפרשה שלנו. ולכן נראה דבר מעניין. משה רבנו לוקח את המטות. איפה שם את המטות? שם אותם במשכן. מה הוא אומר לו? מה שיוציא ציץ ויצא פרח, זה סימן שהקדוש ברוך הוא בחר בו. באים בבוקר, מה רואים? ויוצא ציץ ויצץ פרח ויגמול שקדי. יצא שקדים. מה העניין דווקא בשקדים? למה לא יצא דובדבנים, אילן? פירות העונה קצת, לא? למה לא יצא איזה מישמיש, משהו של שחיינו? ויגמול שקדים, למה דווקא שקדים? אז רש"י מה כותב לנו? למה שקדים? כי השקדים ממהרים להתבשל. אבל מעלי המוסר הסבירו את זה בדרך רעיון. תראה, כן, מעלי המוסר הסבירו את זה בדרך רעיון. השקדים, יש לנו שתי סוגים של שקדים. יש לנו את השקדים החומים ויש לנו את השקדים הירוקים, נכון? היום אני לא יודע אם מוכרים שקדים ירוקים, אבל אולי במחנה יהודה יש שם שקדים ירוקים. יש על זה שהחיינו? יש על זה שהחיינו. אז שתי סוגי שקדים. מה ההבדל, לפי הבן איש חי, נכון. מה ההבדל בין השקדים הירוקים לחומים? הבדל גדול. תראה, החומים שאתה אוכל אותם, טעימים. אבל תאכל הרבה מהם, אתה מרגיש את הפה שלך מה? יש לך מרירות כזו, נכון? בהתחלה זה טעים. אתה אוכל 50 גרם, 100 גרם, אתה מרגיש שהפה שלך מתייבש, נהיה כזה מר. תיקח את השקדים הירוקים, בהתחלה אתה אוכל אותם, טיפה חמוצים, לא טעימים. תאכל מהם 2, 3, 4, 5, זה כבר נהיה טעים. שתי שקדים, כל אחד משהו אחר. שקדים החומים בהתחלה מה? בהתחלה טעימים, אחרי זה מרים. שקדים הירוקים בהתחלה הם מרים, אחרי זה הם טעימים. אומרים המפרשים, זה בעצם השלום והמחלוקת. המחלוקת בהתחלה מה היא? בהתחלה היא מתוקה. יופי, אתה מהצד שלנו, נלחם איתו, נעשה לו ככה, נעיף את הרב הזה, נעיף את הגבאי הזה, נעשה בחירות, נעשה ככה. בהתחלה זה מתוק, בהתחלה זה מעניין, כל אחד נהיה לו מפלגה, נהיה לו תומכים, נהיה לו חברים, נהיה לו מעמד, הטלפון שלו לא מפסיק לצלצל, בהתחלה זה מתוק. אבל אחרי זה מה? אחרי זה זה מר. השלום בדיוק להפך, השלום בהתחלה הוא מר. מה, אין לך דעה? מה, אתה לא יכול להגיד משהו? אתה לא יכול לצרוק? מה, אתה כואב לך? למה אתה לא מצטרף אלינו? למה אתה לא מדבר? בהתחלה זה מר. אבל בסוף מה? בסוף הוא מתוק. זה השלום והמחלוקת. בהתחלה מר ובסוף מתוק. מה זה? זה השלום. בהתחלה מתוק ובסוף מר. זה בעצם השקדים. זה בעצם השקדים הירוקים. זה מה שאומר לנו העניין של המחלוקת. ולכן, איך כתוב? לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה בעולמו, אלא מה? אלא השלום, שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, אמן ואמן.